אחד מהתלמידים של הבעל שם טוב הגיע פעם אל רבו בבקשה. אני רוצה לזכות לראות את אליהו הנביא. אני מוכן לעשות למען זה כל מה שתגיד לי. צומות, תפילות, כל מה שצריך. הבעל שם טוב חייך ואמר לו, אין בעיה. עוד מעט חג הפסח, סע לעיירה פלונית. שם גרה אלמנה עם 6 יתומים. לך תעשה איתם את ליל הסדר. התלמיד שמח מאוד ומיד ארגן ארוחה שלמה ליל הסדר. העמיס את העגלה ונסע לאותה עיירה. הוא מגיע לשם בדיוק בערב פסח, דופק בדלת, ואומר לאלמנה שהוא בא לעשות אותם את ליל הסדר. הוא אומר לה, אין לך מה לדאוג, הבאתי אוכל מספיק לכולם. האלמנה והיתומים שמחים מאוד, מעבירים אותו את החג באווירה מיוחדת ומרוממת, אבל את אליהו הנביא, התלמיד לא זכה לראות. הוא חוזר מיד לרבי אחרי החג ואומר לו, רבי, לא זכיתי לראות את אליהו הנביא. אומר לו, הבעל שם טוב, אם כך, סע שוב לשביעי של פסח ותעשה איתם את החג. התלמיד שוב מצטייד ונוסע לבית האלמנה. לפני שהוא דופק בדלת, הוא שומע את אחד הילדים פונה לאמא ואומר, אמא, מה יהיה? עוד מעט נכנס החג ואין לנו מה לאכול. איך נוכל לחגוג? האמא אומרת לו, מותק שלי, ראית שאלוקים שלח לנו את אליהו הנביא לליל הסדר? הוא ישלח לנו אותו גם לחג הזה. ואז הוא נכנס לבית והבין שאליהו הנביא יכול גם להיות כל אחד מאיתנו, לאו דווקא על ידי צומות, אלא על ידי עשייה ועזרה לזולת. בפרשת ויקל מספרת לנו התורה על ההתמסרות והזרזות הנפלאה של עם ישראל בהבאת התרומות להקמת המשכן. עד כדי שהיו צריכים להעביר קול במחנה שיפסיקו לתרום כי יש יותר מדי. ההתלהבות של עם ישראל לתרום הייתה בגלל הידיעה שבניית המשכן מחפרת על חטא העגל שחטאו בו לא מזמן. מה כל כך מיוחד בהקמת המשכן שדווקא היא מחפרת על חטא העגל? חטא העגל הוא חטא של עבודה זרה. הרמב"ם מסביר שעבודה זרה היא לא רק שאדם כופר לגמרי בקדוש ברוך הוא, אלא גם אדם שמקדיש זמן לתורה ומצוות, אבל בשאר הזמנים שלו הוא מרגיש שכרגע הוא עסוק בדברים שלא קשורים לקדוש ברוך הוא, זה גם סוג של עבודה זרה. הדרך של אדם צריכה להיות בכל דרכי חדאיו, להרגיש את המציאות האלוקית לא רק בלימוד התורה ובקיום המצוות, אלא גם בכל מעשיו הגשמיים. גם טיול פשוט של אדם יכול להיות חלק מעבודת השם, אם הוא לא מפספס את ההזדמנות להוסיף עוד מצווה דווקא באותו מקום אליו הוא הגיע. האכילה, השינה של האדם, הם חלק מעבודת השם, כשהם נעשים בצורה הנכונה, כפי שהקדוש ברוך הוא ציווה עלינו. ובעצם כל שלב בחיים הגשמיים שלנו הוא חלק מעבודת השם. כשאדם חי בצורה כזו, הוא רואה את ההשגחה הפרטית שבכל דבר ודבר בעולם. הוא חי את הקדוש ברוך הוא בכל רגע מהחיים שלו. את הכוח לעשות את זה, עם ישראל קיבלו מהמשכן הגשמי, שנתן דוגמה לכל יהודי איך צריך להיראות המשכן הפרטי שלו. איך מצד אחד יש במשכן כל כך הרבה מלאכות גשמיות, מצד שני כל המלאכות האלו הם לשם שמיים ולעשיית המשכן לקדוש ברוך הוא. לכן דווקא בניית המשכן מחפרת על חטא העגל, כי היא זו שמלמדת את האדם לחיות את כל חייו כחלק מהתוכנית האלוקית, לעשות את העולם מקום טוב יותר, מקום ראוי להשראת השכינה. אז בואו באמת נעשה כל אחד את מה שתלוי בו לגלות את אליהו הנביא שבתוכנו, על ידי עזרה לזולת, על ידי הוספה בעוד מצוות ובעוד מעשים טובים, ועל ידי אחדות ישראל, ובזכות זה העולם יהיה מוכן למשכן האלוקי בבית המקדש השלישי, שיבנה בקרוב ממש. שבת שלום.